לא מנהים ידו ולא יד עבדו, ידו ולא יד שלוחו, ידו ולא יד אשתו. כל מה עושה שם סליחותא, אידי רחמן אחד אבל אני בעבד רב המצוות, משליח בבא מצווה ושלוש מפות טועים לסמוך, בשביל הייתה דו כגופה ואשתו כגופו, אין לה לצמוך צריכה. אז שליחות לא מועילה, עבד שדו כיד האדום לא מועיל, ואפילו לא אשתו כגופו. זה פעולה אישית לחלוטין, זה מצטרף לכמה הלכות נוספות שאנחנו ששליחות לא מועילה. יש לאורך הש"ס כמה וכמה מקומות ששליחות לא מועילה למרות שבסופו של דבר כמותו. מדוע? כי יש דברים שצריכים להיות אישים לחלוטין. בבבלי, הדוגמאות המובהקות שאני מכיר לפחות, נמצא אותו במצרת דף צדיק וו, הרבה שמתלבטת לגבי שלב ובעלים, נדרים ודברים כאלו, האם שליחות מועילה או שאני אומר, זה אישי. הפרת נדרים זה פעולה אישית, שאלה בבעלים זה יחס אישי, ולכן שליחות לא מועילה, ואחרות זה לא פעולה משפטית, זה פעולה שמערכת יחסים. בירושלמי יש לזה לגבי תפילה, קריאת שמע, ברכת המזון, שאדם לא יכול לבקש משליח שיתפלל עבורו, צריך, אומרת, מי שאכל הוא יברך, מי, אומרת, לא כל אדם צריך להתחנן על עצמו, וכדומה. ואותו הסמיכה, כמו שאתה צריך להתפלל על עצמו, אז הוא אומר פה, אדם צריך לסמוך, נעשה תכף להבין למה, ולכן שליחות לא מועילה, וגם לא, אפילו אשתו כגופו. דבר אחרי שכן עובד, זה כשיש כמובן שותפים, כשאחד השותפים יכול לסמוך, אבל לא ניתן כמו ידי שליחות. זה כבר אומר משהו, זה בעצם, ניקח על פניו מה זה אומר, זה בא ואומר שסמיכה נמצאת במקום אחר לגמרי מהרבה הלכות אחרות בקודשי, וזו כאמור איזושהי פעולה של אדם צריך לעשות באופן אישי. תכף אני אכנס בהרחבה, כרגע רק נחזור לגמרי פה ונסיים את הבעיה. אז כאמור כך, אתה יכול להביא את הקורבן מין במינו, אבל שאתה שואל את הגמרא, ובאי סמיכה, אתה לא יכול לסמוך, אתה לא יכול להגיד לשם שיסמכו, או אתה לא יכול לומר אחד שיסמוך, אולי זה יש לא נכון. וכאמור, סמיכה צריכה להיות בבעלי. אתה לא יכול לומר, אתה לא יכול לומר לשניהם לסמוך, כי הגמרא מניחה בכמה מקומות שסמיכה זה בעיה של עבודה או מלאכה בקודשי. זה עולה בעיקר בסוגיה מסכת חגיגה שעוסקות בסמיכה בנשים. כי הגמרא מניחה שמה, זה לא מה אכפת שיסמכו, אלא אם סמיכה איננה מחויבת, היא גם בעייתית. מדוע? כי היא סמיכה בכל כוחו וצריך לבוא ולהישען על הבהמה. כרגע אני לא נכנס בדיון ארוך לגבי עצם הבעיה הזאת, מי שרוצה בכנסת ראשונים פה בסוגייתנו, יש לו הערה ארוכה לגבי עבודה בקודשים, בסמיכה, אבל זאת הבעיה. אז עם אחרות, להגיד לאחד שיסמוך אני לא יכול, כי אולי לא הנכון. להגיד שלא נסמוך אני לא יכול, כי יש בזה בעיה שאיסור בסמיכה. עכשיו, יכולה להיות, אפשר למצוא פתרון אחר. דהיינו שאף אחד לא יסמוך, כאילו הגמרא בעצם מתייחסת פה, כי בשאלה אני שואל את עצמי למה שאחד, אז זה הכל סמוי פה, אבל בא סמיכה וצריך להוסיף, והרי אחד אינו יכול לסמוך, שם הוא לא נכון, שניים יכולים לסמוך, כי אז בטוח אחד לא נכון, ויש פה כמובן גם הנחה סמויה נוספת, ולהגיד שאף אחד לא יסמוך, זה לא נכון. אז לכן, הגמרא בבעיה. והבא יסמיכה. כי יכול לומר, בדיעבד לא יסמכו. והבא יסמיכה, המביא זה בקורבן נשי. כי נשים פטורות מסמיכה, אז ממילא פה אני יכול לפתור את הבעיה. ואין לכן נמי. אם זה קורבן של איש,
הוא לא יכול להביא אותו במצב כזה, ואם יש שתי בימות שהתערבבו, אז אנחנו נצטרך להגיד, יהיו עוד שהסתעבו וימכרו ויביאו בהם קורבנות חדשים וכולי, כמו ומי שאינו מינו. הגמר מקשה על זה קצת, אית והבאי וכולי, בסוף היא נשארת בזה. כאילו, היא דוחה את הדחייה, היא טוענת שהברייתא היא... הגבית איננה מתרצת אלא משבשת, וממילא התירוץ נשאר נכון. נעין, מדובר כבר בכבוד נשים. עכשיו, הדבר הזה לא רק כאן, כמה מקבילה, מילה במילה, במסכת גיטין, לגבי אדם ששולח חטאת מנת הים, הוא מנת הים, הוא צריך להביא קורבן חטאת. אני, גם בימינו, זה עדיין סיפור לנסוע מחוץ לארץ ארצה, ומדובר בזמן וכסף וכולי, לא צריך לדבר מה זה היה לפני 2000 שנה לבוא ארצה, לכן הוא שולח את הקורבן לידי שליח, ככה זה מגיע מסכת גיטין, כמו ששולחים גט לידי שליח, אז גם שולחים חטאת לידי שליח, שוב דגמר את אותה קושיה, והבאי סמיכה, אותו תירוץ. קורבן נשים, או מוסיפים שם תירוץ אחד נוסף, קורבן עוף. זהו קורבן נשים או קורבן עוף, אבל למעשה זה אותו דבר. קורבנות שפטורים מסמיכה אפשר להקריב, קורבן שחייב בסמיכה, אז זה לא נכון. נכון, הגמרא במכירות, בעצם מהפכת את המשנה. נכון, סתם משנה שאין בעיה, הגמרא אומרת לא. בסתם, בדרך כלל יש בעיה, במקרה של נשים או של עוף, אז אין בעיה. אוקיי, זה כבר המאמרה די משמעותית, אבל, וכאן מתחיל הבעיה באמת קשה, שבאים התוספות, מראים לנו שיש המון המון דוגמאות לא כאלו. דהיינו, יש כל מיני סוגיות נוספות, שבהם אדם יכול להקריב, למרות שהוא לא סומך. עכשיו יש פה תוספות ארוך, בסוגריים אני אגיד, התוספות בגיטין די מקביל, אבל יותר קצר, יותר מאורגן גם כן, זה לא לגמרי מכאן. תוספות מזרחים הרבה פעמים קצת יותר ארוכים, קצת פחות ארוכים, אבל למעשה, פחות או יותר הדיונים מקבילים, בסופו של דבר, תוספות פה נותנים לנו סקירה מקיפה, ולא היה להם פרויקט השו"ת, נותנים לנו סקירה מקיפה, כל מיני גמרות שעולה מתוכם, שקודם כל מסכימות, הם מתחילים מגמרות שמסכימות עם הסוגיה פה, ואחר כך הם מתחילים להציג עוד כמה כמה גמרות שבעצם עומדות במתח עם הסוגיה, והם מציעים תירוצים. נכון, זה ושזה מקבלים מסכורת, להציע תירוצים, הסתירות בשס, אלא שכאמור, במקום איזשהו תירוץ אחד חלק, שיפתור את כל הבעיות, העסק די שוקע בהמון תירוצים נקודתיים, ושם אנחנו קצת נתקעים. טוב, ננסה להבין קודם כל את כל העסק. תראה, נתחיל בתוספות. והבאי סמיכה, לעומת לשנוי בעוף, כדי משנה פה כל הגט, כבי שולח את אותו, אוקיי וכולי, דרך בזבחי מיירי, ועוד עופות הבני ריה ופליאנים. אז שים להם, איך תוספות עובדים, ותוספות זה כן דוגמה יפה לעבודה, כאילו שיטות עבודה של תוספות. הדבר הראשון המתבקש, זה לחפש את הגמרא המקבילה. הגמרא המקבילה לגמרא הזאת היא גיטין חפכת. זה ממש גמרא ממש דומה. עכשיו, תוספות אפילו לא תוכלים לומר את זה, אבל זה כאילו, זה בו מה שהם עושים פה. דבר ראשון, הם יודעים שיש גמרא נוספת, בין מחק חצי שעס, אבל הגמרא הזאת היא מקבילה לחלוטין הגמרא פה. חוץ מזה שיש התיעוד שני, ופה התיעוד הזה חסר, זה מעורר איזושהי קושיה סמויה, מה קרה לתירוץ ההוא. אז תוספות עונים, א' כל שפה מדובר במסכת זבחים, והמשנה היא, כאילו, הפרק הוא פרק כל הזבחים, וגם הפרק הראשון זה פרק כל הזבחים. אוקיי, סליח, עכשיו,
המשפט הזה שאוף איננו זבח, יש זה תוספות ארוך, לא, פה זה במנחות דוד עמוד א', התוספות הראשון שמסכת מנחות דן בהרחבה אם האוף הוא זבח או לא, בתוספות פה מניחים שלא, אז לכן זה פותר את הבעיה, כל הזבחים אז עופות הם לא זבחים, אז לכן זה לא נאמר. חוץ מזה הפתרון במשך המשנה של ראייה היא לא נוגעת. בקיצור, זה טענה נקודתי בסופו של דבר. העיקרון אותו עיקרון. שהגמר פה, הגמר בגיטין, הם בסך הכל מתוחות יד ביד ואין בעיה. ולכן יש פה תוספות של הערת פתיחה בסוגיים אפשר לומר. וילה קנה מן המימר בכל מעשר פסח, שזה היה תירוץ אפשרי אחר, כי בכל מעשר פסח אין בהם סמיכה. מה שלמד בכל קודשי. אוקיי, עכשיו פה, בנקודה הזאת, יש פה נקודה אחת משמעותית. מי שיסתכל מסכת מנחות יראה שבכל מעשר פסח אין בהם סמיכה, הם חריגים לחלוטין בנוף של קורבנות יחיד. כל קורבנות היחיד יש בהם סמיכה, למעט בכל מעשר בפסח שאין להם סמיכה. רש"י שם במנחות טוען שזה לא איזשהו דין נקודתי, אלא שלא למד עצמם יצאו, למד הכלל כולו יצא. שסיבה שאין סמיכה בבכל מעשר ופסח הוא מאוד עקרוני. סיבה שכל אופי קורבנות אלו שונה, אלו קורבנות שווים מעולם אחר. אני לא אכנס לזה כרגע, מי שרוצה אני מפנה אותה, אני כתב איזה מאמר בספר, מאמר הזה, ועכשיו איש לא רוצה לפני איזה עשור או משהו כזה. שם באמת, אני נכנס לספור את זה בהרחבה, מי שרוצה שיסתכל שם, ומי שלא יכול להסתכל גם ברש"י, שם שורה אחת, רש"י אומר את זה בניסיונו הזהב בשורה אחת. עכשיו, מה שחשוב לי פה אבל, זה נקודה, זאת הנקודה הבאה. הדבר הכי מפתה והכי מתבקש היה, מה תוספות יעשו פה בהמשך? הם טרם עשו את זה, אבל הם יעשו את זה עוד כמה שורות. כמו שקורה, הם יביאו סתירה בין סוגיות שמקריבים קורבנות בלי סמיכה לסוגיות שלא מקריבים קורבנות בלי סמיכה. אז גיטין, חפחד, זבחים עין ד' וגמר שהם תכף יצטטו מפסחים פ"ט בצד אחד של המתרס, ולעומת זאת צורות מאוד אחרות בצד השני. הדבר הכי מתבקש היה לבוא ולחלק בין סוגים של קורבנות שתפקיד הסמיכה שונה פה ושם. כאילו אם הייתי מגיע זה אפריורית, מה, איך לפתור את הבעיה, וכשהתחלתי לקרוא את הטוס הזה ככה אני הגשתי, בוא נחלק בין קורבנות שונים. זה בעיקר מפתה לאור הסוגיה בגיטין. וואל דיון דיבר דיבי חטאת, עכשיו סמיכה יש לתפקיד משמעותי בכפרה, אומרים וידוי בסמיכה, וכמובן שלאורך כל סדר יום הכיפורים הסמיכה היא במקום מרכזי ביותר, כי כפרת דברים ביום כיפור הוא משמעותי. אז הנה, זה היה קל לומר, חטאת אי אפשר להביא בלי סמיכה, אבל שלמים, נו, שלמים זה לא כזה קריטי, אז נביא שלמים, אם שלמים נביא בלי סמיכה, וחטאת לא, זה המתבקש. אלא, עכשיו זה בעצם מה שאתם מציעים פה, לא בדיוק, מה שמציעים, מה זה ככה, מה שהם מציעים בו זה חפש קורבן בלי סמיכה, אבל מה שהם עונים דמיירי, דמשנו, דמיירי בכל קודשי. אז טוב, זה בעצם אומרים במהלך הזה שזה נועד לפתור בעיה א', הם בעצם חסמו לנו גם את המהלך הנוסף. שלנו דמשנו, דמיירי בכל קודשי. קודם כל, כי המשנה אומרת כל הזבחים. אז אומנם זה ברישה, אבל צריך להודות שבסך הכל בכלל יש די משמע בסופו של דבר, שנבר פה הרבה בכל הזבחים, ואם לא די בכך, הגמרא הבאה שהם תכף יצטטו מפסחים, מדבר על מותר הפסח, מותר הפסח הוא סוג של שלמים, אז יש לנו כבר חטאת, יש כבר שלמים, ויש פה כל הזבחים, האופציות הולכות ועוזלות, ואני אומר בצער, אני לפחות לא, כרגע לא רואה דרך ללכת בכיוון הזה, אם מי שמצא משהו באחרונים ואני אשמח מאוד שיראה לי,
נכון עכשיו, הבעייתיות הזאת, כן, הניסיון לפתור את הבעיה על ידי חלוקה במקומות שונים, תוספות ודאי מתנגדים לזה, וכאמור, די נראה שזה בעיות. אוקיי, כבר, כן. למה בעצם? כאילו, הם דוחים את זה בשתי ידיים מיידית, כאילו, ולא כל כך הבנו כשהתחלנו את המקור, למה? זה לא בשתי ידיים מיידית. תראה, קודם כל, הם לא באים פה לפתור קושיה, הם באים סך הכל להסביר תופעה. כאילו, הגמרא אומרת, בקורבן נשים, אז למה לא נגיד בקורבן, בכל מעשר או פסח? אז הם סך הכל רק רוצים לומר לך שזה לא כך, מחירות, טוב להם שהם יכולים לתת תשובה, כי זה יפתור את הגמרא. אבל תשובה הם, כמו שאתה קוראות, א' כל, הם עצמם על היהודים שכבר, או, שהם תכף יצטטו גמרא לגבי שלמים, כי כתוב, כל הסבכים, והדוגמאות הם, אז לכן הם, אז כאמור, כתוב כל הסבכים, אז אחרי הגיוני שהגמרא לא תגיד, בכל מסור פסח, בסתיו הזה זה מצוין, בסתיו הזה זה כמו כפה ליד, הבעיה שזה, כפי שמעתי קודם, זה מונע לפתור את הבעיות שיבואו בהמשך. אבל אני שתהיה להסביר גם למה באמת, אולי זה לא פתאום כל כך טוב. אוקיי, בינתיים, אז אנחנו כאמור, המי מנוחות פה עדיין, ואם תומה, לוקמה ביורי, שוקה ביודה, כמו שאתם עושים בינתיים, זה לא להקשור, הם רוצים קצת לשפר את הגמרא. למה הגמרא צריכה לתת קורבן נשים? יש חומס או פסח, יש עוף, יש יורש. זה לא כזה קריטי, בסופו של דבר אם יש תירוץ אחד או שלושה תירוצים או ארבע מעוקים טוב, לא, העיקרון אותו עיקרון. אבל בכל אופן, תוספות פה מציעים שנגיד גם יורש, בסדר. נוקמי נמי ביורש, ושלומר, דקטן לי, דו מחתת ועשן, דו בן החמיתה. אם תאמר ולוקמי בערד ותמד, הם שולחים קורבנותיהם, הם מכירים בעוף עיר, יקמין את כל הזבחים, מראה ותאמר, אוקיי, עוף להם זבח, ו... עכשיו פה הם רוצים ללמד, לוקמי לגבי יורש, שיורש הוא... סליחה, מת. כן, סתם, תוספות פה גם באמת, הם באים מצד... יש פה קצת את הבא בגסה בתוסו פה, בתוסו גיטין, זה ברור יותר. תוסו פה, תוסו פה, הוא מביא מילוך הקושייה. הוא בעצם, וכאן הם בעצם משיגים את הקושייה הבסיסית. ערב ותמי משכן קורבנותיהם, יש סוגיות שעוסקות בזה. זה לא פשוט שערב ותמי משלחים, ויש גם חילוק בין פידיות מסוימות, יש חילוק בין תמיים מסוימים. למעשה, אבל יש כאמור דיון לא מבוטל לגבי הדיון הזה שהרב תמי משכים קורבנותיהם. הדיונים זה מצד תמי, זה מצד הרל. מה מעמדו של הרל בקודשים? הרל עשו לאכול בקודשים, אני יכול לשלוח קורבן, תמי אותו דבר. הרב תמי, השאלה מי שלא יכול לאכול, האם הוא מנוע משלוקים של קורבן? וכאמור את... סוגיות בפסחים עוסקות בכך, מה שלא כתוב בשום מקום, שיש בעיה של סמיכה. כשהגמר מנהלת, כמו דיון לא מבוטל, כבר רב את המי, ואיש לא עולה בדעתו, שיש פה בעיה של סמיכה.
וקשר, תראה בתמי שאני קוראים לנותי הגמין פרק תמיד נשחת, חיתמה באוף עירי כל הזווחים, וכן קשר פרק כל הגש, כאילו אותו קושיה, וכאן, כאן בעצם כבר התוצאות מציבים את הקושיה, אדם יכול לשלוח קורבן, ובגמר בגיטי נאמר שאי אפשר לשלוח, אבל כמו סביבות אחרות מדברות בלי שום בעיה, שבעצם אין בעיה לשלוח קורבנות, ומה את הבעיה שהרד ותמה ואיך שלא מתמודדים עם זה. עכשיו בהמשך תוספות מביאים עוד כל מיני קושיות, אבל בעצם נקרא נגיד ככה, הקושיה המרכזית היא פה, כי הרד ותמה זה הדוגמה המובהקת ביותר. עכשיו איך לפתור את הבעיה? אז תוספות פה מציעים תירוץ. שוואי דגיטין, כמו שיש עדיין ספק בדבר, צריך להכיר חזקת שהוא קיים, לא נתיר מאחד, אי אפשר לנו לקיים מצד סמיכה. מיוח לא ייתכן לתרץ כן, ויש לומר, דרך עיניים, מכיוון שלו תקנה בריאה, נעשות בלא סמיכה, דרך אגב, מפרגן לכמן, לגבי אשם, ואז צריכים להגיד דגיטין, אתה מדי פרי של תמה, כיוון למשל כן מצד סמיכה, שבין עצמו, אין לנסות בלא סמיכה. אני אסכם את זה בשני משפטים. טוב, אז אומרים כך, ופה אני רוצה להעמיד שוב על עיקרון בסיסי, כשאתה מקשה בין שני מקורות, א' ובית סודרים, איך אתה, מה האפשרות שלך לפתור את הבעיה? אז יש בעצם את האפשרות, באופן תיאורטי, סכמטי, יש את האפשרות הבאות. נעשה כרגע שום מתודיקה. א', את יכולת לנצור מחלוקת כמובן. זה לא מסתדר, מחלוקת. זאת אומרת, כמו שיש מחלוקת בין הרמב״ם לרייבד, ויש מחלוקת בין רש"י לתוספות, או בין הרמב״ם לרמב״ן, יכול להיות מחלוקת בין במציע, בין גיטין לפסחים. לא יותר גרוע. אז אתם נשאל את המחלוקת. זה כמה נפלות הבעיה. בעלי תוספות, זה אנטיתזה, כל שיטת העבודה שלהם. הנחת היסוד של כל התוספות, אז כלומר, עכשיו כתב את זה, וזה ברור כל מי שקרא תוספות חמש דקות, שכשיש שני כתובים, אתה צריך לפשר ביניהם. כשתוספות מניחים שהש"ס זה מכלול אחד גדול, זה לא אוסף של רסיסים, של דעות שונות, הש"ס הוא מכלול אחד מגובש ואחיד. וממילא, אם יש סתירה, יש כתוב שלישי שאחריע ביניהם. אלא שהכיתוב השלישי הזה יכול לעבוד בצורות שונות. אם צורך הדוגמה נקרא להם א' וב', אם א' וב' עומדים בסתירה, אני יכול, מודל אחד קיים, עקרונית א' צודק, או, העיקרון זה א', ב' וזה חריג. זה יכול להיות חריג מכל מיני סיבות, אפילו טכניות או צדדיות לגמרי, יכול להיות חריג מסיבות יותר מהותיות. אבל באופן בסיסי א' הוא המוקד, ולעומת זאת ב' הוא החריג. אפשר גם הפוך, שבאופן בסיסי א' הוא החריג, וב' דווקא הוא העקרוני. והרבה פעמים, מה שמעניין במחלוקות ראשונים, זה בדיוק לראות איך שהדבר הזה עובד. שדעה אחת, תאמר שא' עיקר וב' תפר, וזה השלט בדיוק הפוך. מי שרוצה דוגמה יפה, סתם כאן, דוגמה לזה, הסוגיית הפתיחה שבמציע, לגבי יחלוק, שאנחנו עושים את הלית יחלוק, דוגמת הגמר בבת, שאומרת קודם עם גבר. אז יש בראשונים אסכולה אחת, שהיחלוק הוא זה הדין המרכזי, קודם עם גבר כשאין ברירה, יש אסכולה הפוכה, שקודם גבר זה דין המרכזי, ויחלוק הוא כשאין ברירה. אוקיי, זה כבר לוקח עכשיו ללמדנות הענקית שאני עוזב, אבל ככה שיש כמובן תבנית אפשרית אחרת, שזה יהיה לא זה ולא זה. זאת אומרת, פשוט יש שני עקרונות יסוד, א', זאת אומרת, עקרון א' נכון כאן, עקרון ב' נכון שם. עדיין, שני דינים, לא איזה חריג טכני, אלא אני בא ואומר שיש שני עקרונות יסוד,
ועקרונות הללו, כל אחד פועל בתחומו, וא' מייצג עקרון א' וב' מייצג עקרון ב', אחרות כיוונים יותר בריסקאים, אם תרצו. אוקיי, אלו כאמור בצורה סכמטית האפשרויות שקיימות. מה שתוספות אומרים בתירוץ הזה, עכשיו התוספות הזה זה נקודה קריטית לבחון אותה ככה, מה תעשו בתירוץ שלהם? העקרונים טוענים שאפשר להקריב ללא סמיכה. מה בגיטי, מחירות, הם הופכים את הגמרא שלנו, הגמרא בגיטין, הם הופכים את זה לכם, הם הופכים את שתי הגמרות האלה לחריגים. כי הם חושבים שרד ותמי, ונוסיף, ככל שהתוס הזה, ככל שניכנס יותר עמוק בתוך התוסות, יצטברו יותר ויותר מקרים שמקריבים בלי סמיכה, ולכן נוח התוספות בעצם לומר שאומנם בגמרא פה זה נאמר כבר מילה, וזה בעצם חריג. ובמידה ידועה אני צריך לקחת את הגמרא הזאת ונהפוך את משמעותה כמעט. היא בעצם מקרה חריג. עכשיו איך הם עושים את זה? אז הם טוענים שבגיטין בעצם יש כאן בעיה אחרת. מה קורה בגיטין? בגיטין אדם שולח את חטאתו מדינת הים, כפי שמענו קודם, מדינת הים רחוקה, בלי תקשורת, זה לא לוקח 24 שעות להגיע מדינת הים, זה לוקח המון זמן, ואין מברקים, ואין טלפונים, ואין וואטסאפ, וכל שאר הדברים האלו. ממילא, אתה לא יודע מה, באדם חי ומת, אבל כמה, גם אין אנטיביוטיקה, ואין ניתוחים, וגם תוחלת החיים היא קצרה יותר כמובן. אז לכן, לא מובן מאליו שבאדם בחיים, או למחירות, אני צריך לסמוך לחזקה כמה איתה, כי הקורבן הזה מראש קרב, אתה אומרים, אתה עושה קצת קרית הנגולת, כי אני סומך על חזקה כמה איתה, דיין העובדה שמה שהיה הוא שיהיה, כדי להקריב אותו. במחירות, יש בו איזשהו ספק מסוים, מעצם ההקרבה, כי אולי הבן אדם הזה בכלל פה לא חי, אז למה? זה על תא משנה, תא משנה אומרת שמותר לסמוך על החזקה. וגם, ואותה סוגיה באמת מככבת בסוגיות של חזקה באמת. אבל יש לנו בעיה של חזקה, ואותה זאת עוד בעיה, שגם אין סמיכה, נו, פה שתי בעיות, גם אי אפשר לסמוך, גם לא בטוח שבן אדם בחיים, אז זה כבר תרתי לראי אותה, ולכן לא מקריבי. אבל אם זה לא היה ככה, אם זה היה רק בעת הסמיכה, אז היינו מקריבים בלי סמיכה. אחר כך, לגבי סוגייתנו, זה כבר לא, זה לא הסיפור. בסוגייתנו, הם אומרים שמדובר, יש פתרון אחר. למה, מה מדובר? מדובר פה באיזה תסבוכת. שתי קורבנות התערבבו. אני שואל את זה, אז מה עושים עם תסבוכת? אז אני יכול לעשות, אני יכול להקריב את שניהם בלי סמיכה. אני גם יכול להוציא אותם לראייה. ואז אתחיל עם סמיכה, דני, יש לי אלטרנטיבות. בכל מקרה יש פה איזה בלגן. ואני שואל את עצמי במציאות הבדיעבדית שנוצרה, מה הפתרון הכי טוב? אז יש כמה פתרונות, אני צריך, בבית אחד יש לי אלטרנטיבות. אז מה שאתה עושים כך, עקרונית מותר להקריב לי סמיכה. אלא כשיש לך אלטרנטיבה, למה לך? עכשיו, אז בהתחלה אם אומרים שיש לך בעיה נוספת, ועכשיו, והם מציגים את זה בהמשך כשני תירוצים. תירוץ אחד שיש בעיה, בעיות נוספות, תירוץ שני שיש אלטרנטיבה. במידה רבה הם די דומים. בשניהם אתה בא ואומר, מותר להקריב בלי סמיכה, אבל עדיף שלא. ולכן, או אומרת, או אם יש לי כל מיני תקלות, אז אני כבר מצרף את זה. עכשיו, בעברית אחרת, הם קצת מגיעים, נכון, הם מגיעים קצת למצב שלכתחילה בדיעבד. אבל כשלכתחילה פה, זה לכתחילה שהכבוד יש לי אלטרנטיבה אחרת. הבן אדם יכול להגיע למדינת הים. אני יכול לצאת באמת לראות. עכשיו, יש איזה דוחק מסוים ברמה הבלבטית כמובן. אף אחד מהפתרונות האלו הוא לא, זה לא פתרונו שמה זה משנה. להביא בן אדם מסוריה לירושלים כמו כשהוא צריך סוס או חמור,
או אני לא יודע מאיפה אתה מביא אותו, זה לא בדיוק, בסדר, אין בעיה שאלטרנטיבה להביא אותו, כמו הסיפור הזה שירא עד שיסתאב, זה גם כן לא סיפור פשוט, עד שמתקבל את המום, זה קצת, זה דוחק מסוים. מצד שני, יש להם פה איזו סתירה שהם מתקשים להתמודד איתה. עכשיו, ככל שניכנס פה לתוך אובי הקובטוספות, אז כמו יצטרכו למצוא, הפתרונות האלה לא יפתרו את כל הבעיות, יצטרכו למצוא עוד, עוד, עוד תירוצים. טוב, בואו נקרא קצת ואחרי זה נעצור לנתח קצת. אני פה בשורה הרביעית מתחת מראש העמוד בעין עמוד א', בוא נתחיל מהשלישית. ואז לא צריך לדבר דגיטין והיא דגיטין לטעם דפרישית לטעם נמי, כיוון דפשר לקיים מצוות סמיכה שהביאנו הוא עצמו אין לעשות בלא סמיכה. זה כבר דיברנו, אבל שימו לב לביטוי מצוות סמיכה, תכף נחזור אליה. מי הוא קשים את הפסחים פרק האישה? שם יש מקרה של פסח מתבלבל, אז יש שם חמישה אנשים, חמישה שנתעבו פסחיהם, ארבע קימו, המקרה שם ארבע קימו את המצווה ואחד לא קיים, אז בסופו של דבר אומרת הגמרא, שלא מקריבים, הנה, כשיבוא פסחיהם, נמצא הבד באחד מהם, מחירות, אחד, הפסח שלו בעלמום ופסול, טיפטו לעשות פסח שם, פי שהיו יכולים להביא מותר פסח, ולכן חיפטו שלו פסח לא בא יסמיכה, מותר פסח בא יסמיכה, אז עכשיו, הגלגל התהפך, הגמשהו מפסחים פייטד, הוא מצוין עם הסוגיה שלנו, אבל מה תעשו בו כרגע, שהסוגיה שלנו זה חריג, אם הסוגיה שלנו זה חריג, אז אמרו בפסחים ביתת, שעד עכשיו היא לא הפריעה לנו, כי היא עולה בקנה אחד עם הסוגיה שלנו. אותו זה כרגע טענו הפוך, שבאמת, האמת היא שהגמר פה לא נכונה, הגמר פה רק חריגה. הדין האמיתי שמקבלים בלי סמיכה. בלי סמיכה, אז עכשיו יש קושיה מפסחים ביתת. ויש לומר, כיוון שהוא ספק, זה שהם פתאום לעשות, לא עשו תקנה, כיוון שאי אפשר לתקן. זה מחירות... גם שם חושבים שהאלטרנטיבה הזאת היא לא אלטרנטיבה טובה. דובר שם, ההתלבטות שם, האם לעשות, לחייב אותם, להביא קורבנות חדשים, בגלל שאחד יפסיד, או לא. אז סתם ככה הייתי אומר, כן, כדי שאחד ירוויח, אז כולם יביאו קורבן נוסף, אבל הנה, זה ייצור שוב פעם בעיה, כי תהיה בעיה מסמיכה, אז אם אלה כבר הרווח של זה, כאילו נופל, שוב פעם, יש לי פה איזשהו בעיה במערכת, ולכן זה מצדיק להביא קורבן, זה מצדיק לא להביא קורבן. אבל הם נשאר נאמנים לתפיסתם. עקרונית מביאים קורבן גם בלי סמיכה, אלא אם כן, יש כאמור חיכוכים, או אלטרנטיבות או חיכוכים. מיותם, אוקיי, ועכשיו... עכשיו מתחילים להקשות ממקרים נוספים שבהם יש חיכוכים ובכל זאת מביאים, אז הם נותנים, אז הם נותנים תרוצים נוספים והעסק ממשיך ומתגלגל. אוקיי, עכשיו נעצור שנייה אחת, ננסה להבין פה את כל מה שקורה לפחות עד השלב הזה בתוספות. וכאן אני דקה מחזיר אתכם למה שהתחלנו עם השליח קודם, כי בעצם נקראת המוצא של כל העסק. מדוע אני לא יכול לסמוך על ידי שליח? אמרתי קודם, יש פעולות שהן אישיות. למה אתה יכול להתפעל ידי שליח? זה מובן. כי, כמו שירושלמי אומר, כל אדם צריך להתחנן על עצמו. פעולות שהן יותר מדי אישיות, שליחות זה לא זה. אתה לא יכול לעשות מי, ניקח אולי דוגמה קלאסית נוספת, קידושין, אפשר לקדש את זה שליח. איש מקדש באו בשלוחו, אישה מתקדשת באו בשלוחה. ניסויים אי אפשר לעשות את זה שליח. הסבר הידוע והמוכר והפשוט והנכון והמת וכולי.
קידושין זה פעולה פורמלית, משפטית. אתה יכול לשלוח את הטוען הרבני שלך לבית הדין, אתה יכול לשלוח את השליח שלך, ופעולות משפטיות, עושים על ידי עורכי דין, על ידי שליחים וכן הלאה. לעומת זאת, פעולה אישית, שאהבה ואחווה ושלום ורעות, אתה לא יכול לעשות מישהו שליח שיהיה באינטימיות ובאהבה ואחווה עם אשתך. זה אישי לחלוטין. זה כמו שאתה לא יכול לעשות, נאמר זה ככה, אדם רוצה לקיים מצוות תלמוד תורה עם הבן שלו, אז צריך ללמוד איתו, לא לזכור רק מלמד. כי מדוע? כי חלק מזה שאבא ובן יש לו עולם ערכים משותף, זה שלומדים ביחד, ועוד כהנה וכהנה. פעולות אישיות, שליחות לא תועיל. מה המסקנה מזה ששליחות לא מועילה בשמיכה? זה המסקנה לכאורה. בעברית אחרת, אם אני רוצה להפוך את הקורבן לקורבן, הכשר הקורבן, ויש לי כהנים, אפשר לשחוט על ידי שליח, גם בזר כמובן, נכון? היפותה של שחיטת, היפותה, סליחה, של שליחות בכל התורה כולה, בגמר בקידושין, זה משחיטת קודשים. שחטו אותו כל קהת עד ישראל בין ארבעים, וכי כל הקהל שוחטים, ומכאן ששליחו של אדם כמותו. מדוע? כי שחיטה זה ליצור חפצה של קורבן. אני צריך לקחת את הבהמה והפוך אותה לקורבן, כי אני צריך לקדש אותה. הקדש אותה את הבהמה או אותו את הקורבן, צריך לקדש את הבהמה, צריך להפוך את זה לחפצה של קורבן, אז כאמור אפשר לשליחות. אחר כך צריך עבודות, אז בואו שהכהנים, כהנים שלוחי דידן, כהנים שלוחי דרחמנה וכו'. מה שבא להגדיר את החפצה של הקורבן, אני חושב שזה שליח. לעומת זאת, משהו פנייה אישית לקדוש ברוך הוא, ובקורבן יש מרכיב של פנייה אישית. יש בקורבן מרכיב של פנייה אישית, והמרכיב הזה הוא אישי. זה אדם לא יכול לעשות את זה שליח. כנראה מזה ששמיכה לא יכולה להיות ידי שליח, שמה תפקיד השמיכה? להיות הפנייה האישית. להיות הקטע האישי, זה מעניין, כי לא היינו בהכרח, עכשיו פה צריך לציין, שמיכה הולך יחד עם מה? עם כפרת דברים, עם הדיבור. זה אלה סוגות ביום, מה? שבשמח ידו, שכפרת דברים הולכת יחד עם שמיכה. א', ב', דבר נוסף. עכשיו, לפני שמה דבר נוסף, מה שהנקודה שבעצם מנסה להוביל אתכם, זה בעצם הנקודה שבאחרונים מתואר כחקירה ידועה, עד כמה שמיכה זה דין בקורבן או דין בבעלים. עכשיו, זה מתואר, כמו זה חקירה שמופיעה בחורים האחרונים, בכנס הראשונים פה אצלנו, כאן, צבחים דפיין היי, אז הוא מתבטא כך. דבר דברי התוספות ריד, הוא מוכרח לסביר לידי שמיכה בחובת קורבן, אין תוספות דבר המערית והדברים עתיקים. והוא צודק, זו חקירה מאוד ידועה. עכשיו, לא שחקירה ידועה, היא גם עולה בכמה וכמה מקומות בראשונים. באמת, באמת ניתן לדייק מתוך הראשונים את הסיפור הזה. ובאמת, באמת נעשה את זה עכשיו, ואז נחזור לנקודה של הקטע האישי. יש לפחות שתי מקומות מאוד מאוד בולטים לגבי הסיפור הזה. אחד, אז תוספות בקידוש עם דף למדבר. גם משם בקידוש עם דף למדבר,
הסמיכות, התנופות, ההגשות, הקמיצות, הקטעות, המליקות, הקבלות הזאות, נוגעים באנשים ולא בנשים. עכשיו, בגמרא שם לא מדובר דווקא על קורבן של אישה. מדובר שמי עושה בפועל את הסמיכה. אם גבר סומך או אישה סומכת. כמו מליקות, קבלות, הזאות. מדובר על ההווה, מדובר שם על המעשה, לא מדובר על בעל הקורבן, אלא מדובר על מי שעושה את המעשה. כלומר, מצמיחות, החליט להיות בני ישראל, ושמח, בני ישראל סומכים, בין בנות ישראל סומכות. אז זה השם התוספות. ויתומר, מה יצטרך קרא בגמרא למיעוט נשים? תיקו כלי דווירי, מצד יש הזמן גרמה, שאינן נוהגות אלא ביום, דכתיב ביום צוותו כאילו קוראים, אין עבודה אלא ביום, אז תוס מניחים פה שאמת, דבר מצד יש הזמן גרמה, ויש לומר, וכל מקום, יצטרך קרא למיעוטים, שזו קורבן בין נשים, עכשיו ראשון תוספות עונים, שלא מדובר במצווה, מדובר בעבודה. אז כמו שזר פוסל עבודה, אז גם אישה פוסלת עבודה, כמו כל מיני אחרים שפוסלים, או כמו שעונן פוסל עבודה וכדומה. יש לומר, אילו קרא, ואילו ידעים שעבודה פסולה בהם. אז בסדר, כאילו, אתם מבחינים בין מצווה לבין הכשר עבודה. זה חילוק פשוט ומתבקש, אלא שאז משואלים מי הוא מסמיכה כשר? מה יצטרך קל מיותינו? והעבודה לא התחלל בהכי, כלומר בלא סמיכה אין הקורבן פסול בכך. ואם נעשה סמיכה בנשים לא מפסק קורבן בכך, יש לומר במקום יצטרך קל מיותן סקדת החמינה משום דכתיב ושמח ושחט, התקיש סמיכה לשחיטה, מה שלא קשה בנשים, אף סמיכה קשה בנשים, רק יצריכים מיותק. אתם זאת אומרים שהיות ששחיטה קשה בנשים, את ההבים שגם סמיכה נוהגת בהם, כמה שמלן שלא. מה שברור בתוספות, שמבחינים בין סמיכה ומכל שחת דברים האחרים שהם יחשי עבודה. לא ברור במסקנה, האם הם חושבים שהסמיכה היא קיום בקורבן או מצווה עצמאית. בתוספות זה לא ברור, יש ראשונן סובלת את שתי אפשרויות, אבל בתוספות הארוך זה כן ברור. יש לומר, משום הכי צריך קל מהם את הנשים סומכות. סליחה קצת לפני כן. מי הוא קשה מסמיכה שאינה עבודה, אלא חובה התלויה בבעלים. ולמה לקרא לפתור נשים, תיבו גם מצד שיש זמן גרמה. אז הראש מגדיר את זה חד וחלק, שזה אינה עבודה, אלא חובה תלויה בבעלים.
אוקיי, עכשיו, אותו הדבר, גם התוספות בחולין, בדף א', לא עושה את זה בדף מקורות, כי זה קטע קצת מורכב, אבל סתם נסביר אותו. יש לנו סוגיה שנימה שם בסוף הראשון בחולין, שעוסק ביחס בין נולדת האור וחטאת האור, והיחס בין ביניהם לבין חטאת בהמה, מסביב... מסביב הפסוק שם, לגבי כוונת האור, כמשפט הראשון יעשר, מה זה משפט הראשון? משפט חטאת האור, משפט חטאת הבהמה. בקיצור, אני שומע טוב, זה אחרי דיון ארוך שלא מגיע לנו כרגע. ואם תאמר, כי היך ידיע פינן הכה הבדלה בעולה טוב חובה מביא הקריבו, אף על גב דכתיב עולה טוב נדבה, מה לפי פרק בית ביצה, עולת חובה. נדבה עניין סמיכה, אני אסביר את הקושה שלהם. תוספות מביאים שם, שאתה לומד, את צורת הקרבת עולת העוף כן, אתה לומד מה קורה בעולת חובה מעולת נדבה אתה בא ואומר זה עולה אז אותם דיני זריקת אדם אותם דיני טיפול בבהמה במקרה הזה לגבי הראש והגוף אתה עושה אותו דבר בחובה כמו נדבה, למרות שזה כתוב בנדבה, זה כתוב בחובה, אתה לומד, אתה אומר, אותו דין. כמו להגיד שעולת חובה, טוב, אני אתן לך דוגמה פשוטה. התורה מספר לנו איך זורקים את הדם של העולה בויקרא פרק א'. זה נדבה. התורה מספר לנו בפרשת פנחס, שקוראים קורבן תמיד עולה. היא לא אומרת איך זוכים את הדם. למה? איך זוכים את הדם? כמו שכתוב, ויקרא פרק א'. כאילו, ויקרא פרק א' כתוב, עולה, כך זוכים את הדם של העולה. עכשיו, גם כתוב שעולה יכולה להיות נדבה, היא יכולה להיות חובה, זה בכלל לא משנה, כאילו, זה בכל מקרה עולה. עולה, ככה זוכים את דמה. בין אם היא חובה, בין אם היא נדבה, אותו דבר חטאת. כתוב איך לזרוק את הדם, ולא מבחינים, טוב, אין שם חובה ודבר, אבל טוב, ניקח נגיד שלמים. גם כן, זריקת הדם, גם אם זה זכרי שמי ציבור, שזה חובה, אתה זרוק את הדם באותו דרך, אתה לא, אתה אומר, הקורבן אותו קורבן. אוקיי, שומת תוספות, זה לא די פשוט. שומת תוספות, למה צריך בסמיכה לדרוש מנדבה לחובה? והגמרא בביצה היא לומדת שיש סמיכה בעולת חובה היא בסוג נפרד, היא לא אומרת כמו שיש בנדבה. עכשיו מה התירוץ הפשוט והמתבקש? מה? בדיוק, מה שבחפצה זה חפצה אחיד. מה שקשור בה ביבי את הקורבן, עד רבה, זה כל הבדל שבעולם. ההבדל בין נדבה לחובה הוא זניח או לא קיים לגבי הגדת החפצה. הקורבן אותו קורבן, אבל לגבי תשיבה גברה זה 100% הבדל, זה כל ההבדל בין א' לב'. זה בגלל שתוספות אומרים, יש לומר דסמיכה מילתא אחריתא היא, אבל האחר שניהם צריכים מליקה ואינם מגיעים איתו בעלמא. בגלל שאומרים מליקה את העוף, אוקיי. עכשיו, אני חושב שזה מה שהם מתכוונים, לא אני חושב, אני משוכנע, שזה מה שהם מתכוונים, למרות שכמו הם אומרים זה בעברית קצת סתומה, אבל סמיכה מנית אחרית, אבל של דבר, סמיכה זה שונה לגמרי מהדוגמה הקודמת. הדוגמה הקודמת עוסקת בהגדת החפצה של הקורבן, וסמיכה זה עם בגב שמקריב. זה כמובן, אולי בקנה אחד עם התוספות ראש שראינו קודם,
שלא תוסות ראש, גם סביר שזה גם מכוון את התוסות. מחיות, התוסות רואים את, את השמיכה בעצם כקיום של הבעלים שמביאים את הקורבן. עכשיו, זה מצטרף לשני הדברים שגם ראינו קודם. רצוני לומר, א', עצם העובדה שיש הבדל בין קורבן נשים וקורבן גברים, זה קשה מאוד להסביר את זה, מדבר החפצה של הקורבן. ולא לא שמענו שיש הבדל בין קורבנות של גברים וקורבנות של נשים מצד מאות הקורבן. לגבי גוי סיפור אחר. לגבי גוי יש מקום לטעון שקורבן אקום הוא חפצה אחר. יש לזה המון השלכות, לגבי פיגול, נוטל, תמי ועוד ועוד. גוי, גוי, גוי גם מוגבל באיזה קורבנות הוא יכול להביא. כלומר שקורבן הגוי הוא חפצה אחר, זה סביר. אבל קורבן של אישה, מאוד מאוד לא סביר לחשוב שזה קורבן אחר. מה שסביר לחשוב, שיש הבדל, כי הבדל בגבר אישה, זה לא יבוא ידי ביטוי בחפצה של הקורבן. יכול לבוא ידי ביטוי במצוות שלהם. זה גם לא פשוט, אבל זה מצלינו כבר בכל מיני הלכות. יש הבדלים בין חיובי גברים לנשים, ואגב, בסוגיה בחגיגה אז יש מחלוקת אם נשים סומכות חובה על רשות ויש דעות שנשים סומכות רשות ומזה בין התוספות דנים לגבי נשים מצוות עושה שהזמן גרמה לא רק בשמיכה גם בלולה ושופר וכדומה ושם אנחנו פוגשים הבדלים אז העובדה שיש הבדל בין אישה וגבר בשמיכה זה סביר ביותר לגבי אם זה חובת דעה בבעלים או מי תחליט, לא סביר לגבי החפצה. וזה מחזיר אותי מה שהתחלתי קודם לגבי השליחות. וכאן, קצת יותר להלכים בנקודה. מה שהתחלנו לומר, שהשמיכה היא פעולה אישית. מה זאת אומרת? אז זאת אומרת שנכון, זה בעצם האדם שפונה קדוש ברוך הוא. או במחירות, השמיכה היא חובת אבא בעלים. אני אשתדל פה, מפרצת יותר. אני ציטטתי פה לאורך השנים, לא פעם ולא פעמיים, את התזה של שלמה פישר בבית ישי, שמעבר לקיום הקרבת הקורבן, יש גם קיום של הקדשתו, או אם תרצו, הבאתו. הקורבן, זה גם מובן, די נקל גם לי למה. כשאתה מביא קורבן, אז במהלך אחד, אני יוצא חפץ קדוש, יצאתי קדושה, הרמב"ן מדבר על זה שבקורבן יש גם מושג של מסירות נפש, חלבי תחת חלבו, דמי תחת דמו וכולי. בכל מקרה, יש איזשהו, נקרא לזה פעולה, מהדר בביטוי טוב יותר, זה פעולה פולחנית שמתרחשת בה, אני לוקח את הדם ואני עובד על ידי זה, החפץ מתקדש. אבל יש גם דבר נוסף, הגמרא בדף זין עמוד בית מגדירה את העולה כדורון. אתה מביא מתנה לקדוש ברוך הוא, אתה מביא לו דורון. הראיה המרכזית של בית ישי זה מכך שיש לאו על הקדשת בעל מום, לא, לא רק יש לאו גם על הקרבה, וחוץ מהקרבה יש גם לאו על הקדשה. הוא טוען שבצדק, שמה זה אומר לך? זה אומר לך שיש בעיה לא רק שהבעל מום על המזבח, יש בעיה בעצם הרצון, נכון, הקרבן על הפכתך, יצחה, יישא פניך, זה לא על המזבח, זה בעצם הרצון שלך להקריב או לתת לקדוש ברוך הוא דבר כזה. זו רעייתו, אם אני אגיד את זה כך, אם אדם מביא, אתה יודע מה, בקבוק יין או קופסה של שוקולדים למערך שלו, אז יש בעצם שני דברים. א', יש את היין, הוא טעים, הוא לא טעים, הוא מקולקל, הוא משובח, יש את השוקולד, הוא טעים וכדומה. שכמובן יש גם את הג'סטה. גם אם, למשל, יש חשיבות בעצם נתינת החפץ, גם אתה לא תשתמש בו.
כמובן, תמיד מראש בקבוק חמוץ, עוד איך מקולת וקונה את היין הכי זול בכוונה תחילה, אז יש גם בעיה בג'סטה. אבל אם אתה באמת ובתאים עושה את זה, עכשיו גם יכול להיות מצב שבו הדבר הזה מתרחש גם, כאילו, כשהיין מגיע לבעל הבית, גם בלי שאתה מביא לו. אז היין עדיין יין טוב לסעודה, אבל אין את הקיום או אין את ה... כזה את המעמד של המסירה. וזה בעצם הקיום כאילו של הנתינה, של הקדשה. הקדשה היא קיום, וכמו אמרתי פה שצטטנו זה לא מעט, כי יש כמה וכמה סוגיות שדבר הזה, שהרעיון הזה מסביר אותן היטב. עכשיו, זה משהו בסמיכה. סמיכה, מה אתה עושה? זה בעצם בא ומביא, זה בעצם בגמר במנחות הצדיק ג' בבא שלי דיבר זה לא מעט בשעתו, בגמר במנחות הצדיק ג' מגדירה את הסמיכה כסוף הקדשה, מקיש סוף הקדשה לתחילת הקדשה. כי הגמרא טוענת שתהליך הקדשה מסתיים בסמיכה. אז הסמיכה בעצם זה השלב שבו הנה הרי שלך לפניך, הנה פה המתן, פה הדורון שאני מביא לגבוה. ולכן יש קיום בשמיכה שהוא עצמאי, אם תרצו, יש איזה קיום בשמיכה שהוא איזה קיום עצמאי, או מה שאתם אומרים, זה מילתא אחריתא. זה מסלול קיום שהוא מסלול שהוא שונה מהזריקת הדם. זריקת הדם זה הקיום, דמי תחת דמו, חלבי תחת חלבו וכדומה. ולעומת זאת, יש בזה קיום שהוא עומד בפני עצמו. וזה עכשיו, לכן יש עדי שליח. כי כל הרעיון זה נתינה לגבוה, זה כמו שאם אתה רוצה להביא למישהו, אם אתה רוצה להביא אשתך פרחים מיום הנישואין, אל תשלח שליח, תביא את זה באופן אישי. אותו הדבר, תעשי לקדוש ברוך הוא קורבן, תביא על ידי, באופן אישי, לא על ידי שליח. ואז בעצם מגיע, מה יצא מתוך כל זה? שבעצם סמיכה היא לא חלק מתהליך הקבת הקורבן, אלא זה קיום עצמאי. אם נאמר את זה בצורה קיצונית יותר, הסמיכה, יש גם שני קיומים מקבילים פה. הסמיכה קשור לקיום א', קיום הקדשה, מקיש, תחילת הקדשה לסוף הקדשה, והוא לא קשור להמשך, לשחיטה, לזריקה, כל זה סיפור אחר לגמרי. ברגע שמדבר על שחיטה, יש ארבע עבודות, אפשר די שליח, ואפשר, וזה די כהנים, וזה פוסל, אם לא, בעצם אנחנו נמצאים במקום אחר לחלוטין. זה בעצם הרעיון שסמיכה זה קיום בגבה. אפשר מה זה בצורות פחות קיצוניות. אני פה עמד בצורה די קיצונית, היינו שמדובר בקיומים קיומים לחלוטין. אפשר לדבר בצורה אחרת, אפשר לדבר על כך שהסמיכה זה הנקודה שמחברת את הבעלים לקורבן. בסופו של דבר, הקורבן בא עבור מישהו. ופה אני... וזה מדגיש נקודה שגם עלתה פה הרבה ולאורך השנים. קורבן קדוש בפני עצמו, גם בלי בעלים. קורבן שאינו בעלים הוא קדוש. יש הקדושה, כי לא בגלל שיש, גם אם אין קיום הקרבה, יש להם קדושה. אפשר להביא קורבן שהוא כשר ולא לבעלים משל חובה. ועוין מדוע? כי יש קדושה לחפץ, בלי קשר היוד שלו. כך דוגמה שהשתמשנו בו המון פעמים, ספר תורה קדוש, גם אם לא קוראים בו, גם מנו בעלים, נכון, החפץ קדוש בפני עצמו, תפילין קדושים, גם אם זה הפקר, גם אף אחד לא מניח אותם, עצם היותם תפילין, זה עושה אותם קדושים, גם בימת קורבן, זה קדוש, בתור בימת קורבן, זה קודשים, זה קדושת הגוף. הסמיכה, הנקודה שבה אני מחבר את הבעלים לקורבן. כשהבעלים סומך, זה יוצר פה את הזיקה בינו לבינה. זו לא הזיקה היחידה.
ופה אני בהחלט צריך לומר נקודה בסיסית. סמיכה לא מעכבת, הגמרא שם במשנה במנחות אומרת, וסמיכה שירי מצווה. זה שיריים, זה רק השיריים של המצווה. כאמור, אפשר לראות את זה כדרך לצרף את הבעלים לקים הקורבן. אז כאמור, זה שיריים, כי יש, הבעלים התחלנו בראש ובראשונה על ידי הקדשה ועל ידי מחשבת הכהן. כשכהן זובח את הזבח לשם בעלים, זה מה שבאמת עושה את זה לכהן של בעלים. סמיכה היא מחדדת את זה. לא רק שכהן חושב, אלא גם הבעלים אומרים. אם ניקח את מה שהצגנו קודם, אז אולי זה קצת יותר מת. בעצם אומר, סמיכה של מצווה, כל הקיום הזה הוא לא מוקד הקורבן. מוקד הקורבן זה אב העבודות. הקיום של ההבאה, זה קיום נספח. באותו קיום הוא משמעותי, למשל כל הקיום הזה הוא איזשהו מקום, איזשהו שירן בשוליים של המצווה, מרכז הקורבן זה החפץ עצמו והעבודות שעושים בו. אז סמיכה של מצווה בכל זאת היא לא מעכבת. אבל היא, עכשיו פה רק פתח סוגריים, יש, הגמרא מצרבת הדיון בסמיכה לעוד דבר דומה קצת, זה תנופה במנחות. כשמקרה, הגמרא מצרבת, רצוני לומר, הסוגה במנחות הסמך א'. עכשיו הגמרא עושה, כבר משנה, והגמרא בעקבותיה, השוות והנגדות בין תנופה לסמיכה. וזה חלק מאותה דילמה. זאת אומרת, האם אני רואה את זה כמגדיר את הקורבן, או האדם בא, הנה, מה קורה בתנופה? אני מניב, הנה, אני מציג את זה לרבה, לפני הקדוש ברוך הוא, זה מה שאני אביא לך, הנה, זה מה שאני אביא את הפרה, אני אביא את המנחה, אני אביא את הביקורים, ואני מראה לך, הנה, הבאתי ראשית פרי אדמה, אז תנופה היא יושב על איזשהו דילמה דומה. ולכן הגמרא משתמשת בתנופה וסמיכה כאיזה שהם השוות והנגדות בצורה מאוד, מאוד מודעת. מי שזכיח את זה במשנה במנחות דף סמך א' עמוד א' ובגמרא עמוד ב' שם יש, זה ממש נעשה שם במודעות טוטלית. אוקיי, עכשיו הבה ונחזור פה לתוספות. עכשיו מה באים לטוס? או בוא נשאל עכשיו מה קורה פה בסוגיית האנושות. וכאן אני צריך להוסיף, אני הצלתי פה כרגע קו מסוים שטוספות הרות, טוספות הראש בקידושין אומרים, טוספות בחולין אומרים, כמובן אני חושב שהוא די משכנע גם על מה שאמרנו, אבל יש לא מעט שטוענים שמדובר ב... שזה לא אומר, שזה לא מובן מילה ופשוט, ולכל הפחות, בראשון אחד, אני חושב שמחול אחד בראשונים פה זה די משכנע. בוא נעבור לסוף התוספות שלנו, דילגתי פה עכשיו על חלק מהאמצע, אני ממש לקראת סוף התוספות. משהו כמו עשר שור מסוף התוספות, משהו כזה. ואם תאמר, נהי דסמיכה לא מעכבה, מכל מקום ערל ותמי, שאלו החבר'ה שכל הסיפור התחיל מהם, שאין יכולים לסמוך, ותוספות הרי טוענים שהם משכים את כל בנותיהם בלי בעיה, נהי מה, כל שאינו רואי לבילה, בילה מעכבת בו.
וכן בין השכם ודקריטות ודנזיר, זה כל הראיות שדילג להם שהם הביאו תוך כדי, כל הינמיד, הם יכולים לסמוך מטעם ספק, חד ששפעים, הם לבילג, אנחנו פה כמו אחרת הספירה, גבי ביקורי. אוקיי, טוב, אנחנו עושים פה על הדיון, את הסיפור שכל יורי בילה, אין בילה מעכבת בו. זה כלל שמופיע בשעס, בלא מעט מקומות, מקורו, בדיני מנחות. דהיינו, מנחה, כאילו, מנחה צריכה שמן. עכשיו יוצאים את, נכון, יוצאים שמן ובוללים אותו. השמן לא מעכב. מה שכן מעכב, את האופציה של להשתמש. זה מנחות קוף ד', זה המקרה ב... קוף ג' עמוד ב', זה המשנה. מתנדב אדם מנחה של 60 מסרון, הוא מביא בכלי אחד. עכשיו היא עד 60 מסרון באותו כלי. אם אמר הרי אליי סמך א', מביא 60 בכלי אחד ואחד בכלי אחר. למה? בבישים אבל, לעד 60 יכולים להיבלל, אמרו לו 60 נבללים, 61 אין נבללים, אמרו הם כל מיני דחמים ככה, קיצור הוא אומר כך, ש60 אני יכול לבלול, זאת אומרת השמן מתפשט בכל העיסה, 61 השמן כבר לא משפיע לעיסה, העיסה גדולה מדי והשמן לא פועל עליו. עכשיו, הוא אומר דגמר, אבל צנן, והצנן אם לא בלל כשר, אם הוא לא עושים שמן זה כשר, אבל אם עושים 61 זה לא כשר. למה? כי השמן לא ישפיע, אבל אם בכלל עושים שמן זה ודאי לא ישפיע. אמרה בזרע, כל הוא בילה עם בילה מעכבת בו, וכל שני הוא בילה בילה מעכבת בו. אז בזרע אומר ככה, צריך את האופציה או את הפוטנציאל. אם יש את הפוטנציאל או את האופציה, זה מעכב, זה כשר, אין את הפוטנציאל או את האופציה, לא פסול וזה מעכב, אבל אתה צריך לנצל אותו. ומכאן, כמו הפכה זה לכלל בעוד כמה מקומות, דוגמה, סוגה ידועה שמדבר למשל ברבת הפאה לגבי ביקורים, אם אתה יכול לקרוא, כי אני לא מעכב, אתה לא יכול לקרוא, זה כן מעכב, ועוד, אחרי זה באחרונים, יש מיליון מקרים שנכנסים תחת זה, שמה העיקרון של הסיפור הזה? העיקרון של הסיפור הזה, בדיוק ההבדל הוא כך, אתה צריך ראוי לבילה למה, זה מגיע את החבר של המנחה, זה גם בחפצה. בחפצה יש לי מנחה שהיא בעלת איזשהו איכות מסוימת. זאת אומרת, העיסה יש את תכונה שהיא ראויה לבילה. או נכי רוד, זה מסוגל להיות עיסה. ומנחה צריכה להיות עיסה. לעומת זאת, אם זה לא ראוי לבילה, אז זה לא ראוי. עכשיו, אני בפועל לא חייב לעשות את זה. בפועל אני לא חייב ללוש את זה. אני כן חייב שיהיה בעל איכות או בעל אופי שמסוגל להפך כזה. זה הדרס המדהים או הרעיון שכל הרבה בבילה אין בילה מעכבת בו. וככה אנחנו מבינים שבדרך כלל זה מבדיד החפץ. צריך חפץ למשל של ביקורים, זאת אומרת, הם גדלים בצבעים מסוימים וכו'. אבל למה זו, המצווה שלנו צריכה להתקיים. כשמטוס, תגיד גם פה, שאומנם צריכה לו מעכבת, וצריך להיות בהימה או קורבן שהוא לסמוך עליו. עכשיו, תשובתם, הם לא מסבירים למה, אבל תשובתם היא שזה לא ככה. הם באים והם שואלים למה לא, התשובה היא, יש כל מיני הוכחות מגמרות ופסוקים שלא צריך. עכשיו, למה לא? אז אני אסביר לכם למה לא. לכאורה, התשובה למה לא, כי כאמור, אם הסמיכה את הדין בהגדרת הקורבן, יענו קורבן, עכשיו פה אני אוסיף פה טיפה הסבר, יכולתי אמור לומר, קורבן בחפצה צריך להגדיר אותו כדורו, או בהימה צריך להפוך אותה לקורבן. וצריך לומר פה, אני בהימה, מה עושה את זה קדוש? צריך איזה, התשובה כמובן בגדול זה השחיטה ו... קידוש אדם, אבל אני יכול להיות את הסמיכה כשלב המעבר.
עד עכשיו זה בהימה, שמילגת פה בהימה, זה בהימה, וכרגע זה הופך להיות קורבן. זה, או אני יכול לראות את זה, מה הסמיכה עושה? זה דורון, זה משהו שמביא, משהו שמביא לגבוה. זה כמו אתה חותך הדס, כל עוד זה בצמח, זה צמחייה, זה חורש. ברגע שאתה חותך, זה הופך להיות הבת המינים. אתה צריך לשלב המעבר. הסמיכה היא שלב המעבר, כי היא קשורה, הסמיכה קשורה בזה שזה דורון. אבל זה נותן לזה עכשיו אופי. זה כבר לא יין בשביל לשתות, להשתכר איתו, זה עכשיו מתנה שאני מביא למערך שלי. זו מתנה שאני נותן אמת לאשתי וכדומה. אז היה אפשר לדבר את זה כחפץ. ואז הייתי אומר, צריך את הפוטנציאל להיות כזה. כאילו, צריך את הפוטנציאל להפוך אותו. לא צריך בפועל את הסמיכה לעשות את זה. העובדה שאתה יכול לסמוך כבר מגדיר את זה כדורון. העובדה שאתה יכול לסמוך כבר מגדיר את זה כקורבן. דבר שניתן להגדיר, שנוצרו התנאים שניתן לסמוך, מודר כדורון או כקורבן. ככה היה אפשר לומר. תוספות מעלים את העצורים, למה לא? תשובתם, זה לא ככה, בסוגיות מוכח אחרת. אבל כמובן, מה זה מוכח אחרת? מוכח אחרת בגלל שסמיכה היא מצווה לאדם. לא, זה לא בא לגדיר את הקורבן, זה מצווה לאדם. התוספות ריד בגיטין באמת אומר ככה. הוא טוען שקורבן שאי אפשר לסמוך, סמיכה לא מעכבת, כמובן זה שירי מצווה, אבל אם אתה לא יכול לסמוך עליו, התוספות טוען שהוא פסול. במילים אחרות, הוא חלק על התוספות. ולדידו, עכשיו, אני חוזר פה גם מתחד התוספות. התוספות טוענים, שבגמר בגיטין מה כתוב? לא להביא קורבן, שבח את אותו מדת הים, לא לעשות את זה. ואם עשית, בכל זה יקרב. בדיעבד זה לא יעקב. כי כרגע יש את זה. לפי תוספות, זה כל סיפור לך תחילה. תוספות אומר פסול באמת. אז לכן כך, אותם אחרונים שמדברים על סמיכה כקיום בקורבן, בתוספות אני חושב שהם צודקים. אבל אני, קשה לי באמת, למה הוא חושב שבאישה זה אחר? זאת בעיה. ואין לי כן, הוא הסביר את הסיפור שכל יום נבילה בצורה אחרת. כרגע אני לא גולש לזה, אבל הנה אני חוזר פה לכנסת ראשונים, כך באמת מדייק מהתוספות ריד. ועד ותוספות ריד, דכי נמי, לא מסמיכה, סמיכה מעקבה, ומוכח דסביר אליי, דסמיכה בכבוד קורבן, האם תוספות קידוש שם מדבר, והדברים עתיקים, אז הוא אכן חושב כך, הוא מצליח אחר כך מאירי, שבאמת לוקח את זה צד קדימה. הוא מצליח אחר כך מאירי במסכת חגיגה, שלפי המאירי גם אישה לכתחיל לא חביא קורבן בלי סמיכה. המאירי הוא טרד מה שפריע לי. כי המאירי מניח שזה בעיה בחפצה מצד אחד, מצד שני, איך יכול להיות שקורבן נשים זה אחר? אז המאירי אומר שגם אישה לכתחיל לא חביא קורבן, הייתי מביאה את זה בשותפות עם גברים. כי ברגע שתביא את זה בשותפות, אז אפשר יהיה לסבור. אבל זו דעה, מיטב ידיעתי, דעה יחידאית. אז התוספות ריד והמאירי באמת הולכים לכיוון הזה, ומי שיסתכל בהרחבה, בהערות, בכנסת הראשונים, שם בתמורה, שזה כבר הכתב הבן של מי שכתב את ההערות על הזבחים, הוא כבר מפליג, יש לו שם כדרכו בקודש מערכה שלמה שבו הוא טוען לשני דינים, שני דינים בסמיכה, הדברים שם מפרושים בהרחבה. כאמור, עכשיו הוא גם כותב שם תוך כדי שמטוס ומזבחים דף עין היק, הטוס שלנו מוכח שזה דין בקורבן, הוא סתם ולא פרש, כותב, עין שם היטב. אני לא... אני לא, או שפספסתי או שלא השתכנעתי, אבל אני לא כך רואה את זה בתוספות פה.
והיות שהשעה מאוחרת, אז נעשה סוף איזשהו סיכום כרגע. בעצם, מה נאמר? נאמר, כאילו, הגמרא אומרת, לא מקריבים מלכתחילה אם אין אפשרות לסמיכה. ולכן הם לא הקריבו. שום התוספות זה נגד כל מיני גמרות אחרות. המסקנה, מלכתחילה כן מקריבים, אבל יש עדיפות לא לעשות ככה, אם יש אלטרנטיבה עדיף לא, אם יש בעיות, זה, אם הקורבן ייפסל אחרת, בטח שמקריבים, אם האדם צריך הכשר כמו הוא מחוסר כיפורים, הוא חייב קורבן להכשיר אותו, גם מקריבים, קיצור, אז בעצם אומרים, זה מלכתחילה עדיף שלא, אבל כמו אומרת, זה רק בגלל שזה מסתבך עם כל מיני סיבוכים. תוסדריד אומר, הוא מתחולק. לדעת שתוסדריד אין לכם נמי, אי אפשר להקריב קורבן שלא ראוי לסמיכה. עכשיו, אני חושב שהתוסד פה, פחות או יותר שיטתם. יש שתוסד חושבים שסמיכה זה חובת יד בבעלים, זה המסקנה שהם סבירה מאוד, שבאמת, כאילו, נכון, הגמרא פה קשה מאוד התפיסה הזאת. אז הם אומרים, נכון, הגמרא הזאת היא באמת, זה רק יש מצוות בעלים, מלכתחילה אני לא רוצה בלי מצוות בעלים, אבל אם יש כל מיני שיקולים אחרים, אני מוותר על זה. אם בגלל שקורבן ייפסל, אם בגלל שהאדם, הוא יישאר טמא והוא לא יכול להביא קורבן אחר, ועוד כהנה וכהנה. ברגע שאתה אומר שסמיכה זה בעצם זה קיום אחר, מה שיקרה בעצם זה כך. ואם פה אני אקח את ההגדרה היותר קיצונית, אם זה מי תחריטה, אז מצוות הקורבן תקיים במלואה, בלי סמיכה. תפספס את הקיום השני. אפשר אולי לומר זה בצורה אחרת, לכתחילה זה באמת, בדיעמד. ניתן לומר את זה אחרת, שזה קיום של הבעלים, יהיה קצת פחות חזק. אז איך שלא ניקח, איזה משני הניסוחים שלא ניקח, או שאגיד שהקיום אחד הוא מושלם, רק השני יחסר, מותר להקריב קורבן עם קיום אחד שלם, גם אם השני הולך לאיבוד, או נגיד שהקיום של הבעלים יחסר קצת, זה לא קיום אחד מושלם, זה 90%, אבל היות זה חובת להיות בבעלים, זה לא פוגע, זה פוגע בחפץ. לא פוגע בחפץ, אין בעיה להקריב בלי סמיכה. יש בעל האדם, אין בעיה לקורבן. אז לכן, תוספות עקרונית אומרים ככה. בריא, זה באמת בעיה בחפץ, בעיה בחפץ, אז באמת אי אפשר להקריב בלי הסמיכה. מי שרוצה לומר, כמו שכאמור, כסף ראשונים רוצה לומר, שזה בעיה בחפץ, ובכל זאת, נאמץ את התוספות, צריך לומר שזה בעיה ברמה נמוכה, כי שכן מצווה. אבל אני הרבה יותר, שגם מסברה, הרבה יותר סביר לומר, אם זה דין בקורבן, באמת אי אפשר להביא את זה בלי סמיכה, אם זה דין בבעלים, אז אפשר להקריב בלי סמיכה, כי זה לא, הקורבן עצמו הוא מושלם, ותוספות פה לשיטתם, שבאמת זה כך. שפה רק עוד משפט אחד לסיום, הבעיה מתוספות כאמור, זה לא התזה הזאת, התזה הזאת, אני בסדר איתה, היא, כמובן, צריך את הנועזות של התוספות, לבוא ובעצם לקחת את הגמרא ולהפך אותה במידה רבה, אבל הם עושים את זה מכוח שליטתם בשער הש"ס. הבעיה היא שכמו, כדי להגיע לתוצאה הזאת, תוספים איזה 4-5 תירוצים. אין להם איזשהו עיקרון אחד יסודי. אמרת, אני חושב שבתשתית של הגישה שלהם, שסמיכה היא חובת תלויה בבעלים. אבל לפתור את הסתירות הנקודתיות, יש פה איזה 4, כאילו אני מבקש מכם, כאילו שעה במבחן, מתי מביאים קורבן בלי סמיכה, אי אפשר לכתוב באמת תירוץ אחד, אפשר לכתוב עיקרון כשזה מסתבך, אבל צריך לצאת איזה א', ב', ג', ד', ה'. מי שניסה לפתור את הבעיה בצוות החלקה, זה קרן אורה, אלא שיש לו רק בעיה בקיצור נמרץ, ולפי עניות ומסקנתם בזה, דרך דיק התקנה אחרת,
כמו הכה ובגיטין, אין מקריב בלא סמיכה, ואם אין תקנה אחר, מקריבים בלא סמיכה, אוקיי, ו... וכולי. ואז הוא, הוא חושב שגם התירוצים הנקודתיים הם לא כל כך חלקים. לפי הדתיים נראית ודאי סמיכה לא מעקבה, והרבה מעקבים בלא סמיכה כמו נשים. וכל אינך דתנם במתניתים ומנחות, הרל ותמי גם כן בכלל זה. כיוון, גם אם הוא מסמוך, הם חובת סמיכה, וכל מיקום אתם בלא סמיכה, וכי בשביל זה לא יקריבו קורבן, ולא מצינו זאת בתורה, מי שיכול לסמוך להביא קורבן, ומהי טעם אלו תיק, שמהד אין רואי לבילה, זה לא בא לכלל זה, וכיוון נראו לסמיכה, דרך חובת סמיכה לכלל, ומנע להביא קורבנו, ולא פאי חשס אחר, במדין, לחובת סמיכה לבא לקורבן, הוא אומר ככה, זה מאוד פשוט, אם אין חובה, זה דין בבעלים, ממילא, בכל מי שפטור, ופה הוא בעצם הולך עם הקטע קיצוני, עם ההבנה היותר קיצונית. הוא אומר לך, זה מצוות הבעלים. אין שום בעיה להקריב קורבן בלי סמיכה. יש בעיה לבעלים. כל מי שהוא בעל קורבן והתורה מראש לא חיווה אותו בלי סמיכה, אין לו שום בעיה. אם התורה אמרה שאישה לא סומכת, אם התורה אמרה ש... אני יודע מרת... גוי לא סומך וכדומה, אין שום בעיה. התורה לא אמרה לו לסמוך, אז מה רוצים ממנו? זה לא פוגע בקורבן. הקורבן פיקס, הקורבן מושלם. יש רק חובת גבר, יש מצווה, כמו ניתן לולב. אז ממילא, אם אין לו מצווה כזאת, אין שום בעיה. הכל מצוין. אז אלא מת, וכך הוא אומר, מתי הגמרא מעלה את הבעיה הזאת? באדם שהוא חייב לסמוך, הוא לא סומך. כמו שהקורבנות התערבבו פה, או בפסחים, זה גבר שהיה הביא קורבן, חייב לסמוך, הביא קורבן שהיה חייב בסמיכה, או בגבר בגיטין, הוא שולח את חדתו, מדובר באדם שהוא גבר שיכול להביא, אין לו שום פטור, אז הוא לא יכול לעשות את זה. אבל מדובר בכל אחד אחר, אז זה מלא פטור. עכשיו יש בעיה, נכון, זה כפתור בפרח, כאילו, ואז אין כל, אין שבטות ותאריכו כמה דוכת, והנה, והוא פתר את הבעיה בקלי קלות. פתר את הבעיה בקלי קלות, אבל הנחה אחת מאוד מאוד גדולה. הנחה שלו היא שערל ותמי, הם לא חייבים בסמיכה. זה לא כדור בשום מקום. ההנחה הזאת נכונה מאוד, אם אתה מניח שכמו הם גם כן פתורים מסמיכה. נשים כתוב במשנה במנחות, חרש אותה וקטן כתוב במשנה במנחות, גוי כתוב, לא כתוב ערל ותמי. אז לכן תוספות לא רוצים לומר את זה, תוספות אומרים, ערל חייב, רק הוא מנוע מזה. הוא פה מניח, אם אתה מנוע, אז אתה גם לא חייב. או שלא כתוב במנחות דף צד ג', אבל תבין לבד ממסכת פסחים שהגמרא חושבת שערל ותמי פטורים מסמיכה. זה כאילו הטריק פה, הטריק הזה עובד טוב, אם אתה מסתיר מן העין שערל ותמי הם לא ברור מה מעמדם. הוא מניח כהנחה שערל ותמי חייבים, ולכן, סליחה, שערל פטורים, ולכן זה כפתור בפרח, לעומת זאת, אם לא מניחים ככה, אז חוזרים לכל זה. טוב, עד כאן, אני מקווה שבכל זאת יקצה קצת יותר מסודר ממה שחששתי בתחילת השיעור, אז זה בכל זאת הסיפור הזה, ואוקיי, בלי נדר בשיעור הבא כבר נתקדם פה חזרה לתוך הסוגיות, ונחזור, אני אשך מקרוב בלי נדר בעוד יום למים, זהו.